שלום חברים, אני פתחתי ערוץ בקלאש רויאל. כמו שאתם יודעים, אתמול עליתי לארנה 10. אני רוצה ממש להתקדם בגביעים. יש לי 6 לג'נדרים. אני אראה לכם בפרק הזה איך להיכנס לטורנירים, ותנו לייק בסוף הסרטון. אם נהנתם תנו לייק, תירשמו לערוץ, וכבר אני אעלה עוד סרטונים ועוד סרטונים. אז יאללה, אנחנו מתחילים. אתם רואים, זה המשתמש שלי. זה המשתמש שלי. זה הדק שלי, כמו שאתם יודעים. זה דק מאוד מאוד אהוב עליי בזמן האחרון. התחלתי להשתמש איתו. מי שרוצה יכול לחכות את הדק הזה. יש לי 6 לג'נדרים, 1 לבל 2. אני בקלן הזה, חברים. ואני אראה לכם איך להיכנס לטורנירים בקלות. ואני אעשה גם אולי איזה 2-3 משחקים באמיתי, בבטל האמיתי. אז יאללה, מתחילים. יאללה, אנחנו מתחילים. אוקיי, דבר ראשון שאתם עושים בשביל להיכנס לטורניר, אתם כותבים את נגיד אות, נגיד אתם כותבים M, אתם יורדים, תשימו לב, נגיד כאן, נכון, זה איש שהוא יכול להיות תמונה שכאילו הוא לא פתח אותו לקלן שלו, את הטורניר. נגיד, תראו, יש כאן נגיד 6 מתוך 200, יכול להיות שהאיש הזה פתח את הטורניר לקלן. תראו, כולם כמעט אותו קלן, כאילו. אז כאילו, הוא השאיר את הטורניר פתוח לקלן שלו, אז מה אתם צריכים לעשות? ללחוץ על לכאן, על זה שפתח את הטורניר. ככה, לכתוב להיכנס לקלן, רואים הקלן נעול, קלוסט. זה אומר שזה הקלן נעול, שאי אפשר להיכנס לקלן שלהם, נעלו אותו כטורניר. אז לטורניר הזה אי אפשר להיכנס, נכתוב אות אחרת, עכשיו נחפש עוד טורניר. זה טורנירים גדולים, אני אומר לכם, טורנירים קטנים, אין בעיה להיכנס. נחפש טורניר שאני אראה לכם. אתם רואים, זה טורנירים שכבר התחילו, לא שווה להיכנס אליהם. אוקיי, גם הם נעלו את הקלן. רק שנייה, חכו. נעשה נגיד ככה. נרד. הנה 14 מתוך 10. אחרי שזה פתח את הקלן, אתם רואים, כולם כמעט מאותו קלן. אתם לוחצים על השחקן, לוחצים ככה. כאן, אתם רואים, הקלן שלהם לא פתוח ולא סגור, כאילו, צריך לבקש בקשה בשביל להיכנס. אין לי כוח לבקש. אם אתם רוצים, אתם יכולים לבקש, ואולי גם יכנסו אתכם. אתם רואים את זה? אני אגיד לכם, הוא לא פתח את זה לקלן, כי יש כאן רק 2. וצריך להיות כאן הרבה מהקלן מאותו קלן. נכתוב משהו אחר, נגיד כי, ככה נגיד, נרד. טוב, רגע, עכשיו אני אראה לכם טורנירים קטנים, איך נכנסים אליהם לטורנירים קטנים. הנה טורניר פתוח, חברים, טורניר פתוח, יכולים להיכנס. נגיד את הטורניר הזה, כולם אותו קלן. איך שאמרתי לכם, רגע, יש להם, נראה לי שאני יכול להיכנס. תראים, אופן, מ-2600 כניסה, מה צריכים לעשות? נכון, זה הקלן שלכם נגיד, לצאת מהקלן שלכם, ללחוץ עוד פעם על הטורניר הזה, ללחוץ על אותו שחקן, ללחוץ רגע, שיט, הם מלאים, לחפש עוד אחד. נעשה ככה נגיד מה זה, רגע, טורניר גדול. וואו, זה פתוח לקלן. נראה, נעלו את הקלן אבל. נרד, שנייה, יש כאן עוד טורנירים. זה פתוח גם לקלן, בואו נראה, נעלו את הקלן. עכשיו נראה לכם טורניר קטן. נגיד, הטורניר, איפה תחפש טורניר? זה פה טורניר פתוח. נגיד הטורניר הזה, הוא פתוח לקלן, אתם לוחצים ככה, שאמרתי לכם בדיוק. זה גם מלאים. זה נבדוק גם, נראה, זה גם מלאים, כולם כאן מלאים, מה זה? נחפש כאן אולי, מלא, נחפש, צריכים לשלוח בקשה, בואו נראה אם ישרו אותי, נחפש כאן אולי, זה גם מלאים, חכה תראה, אני אמצא אחד שהוא פתוח, בקיצור כאילו, ככה תחפשו, הנה קיבלו אותי לקלן, תפנו את הלב, קיבלו אותי לקלן ששלחתי לבקשה. כשאתם לוחצים מ-X, ראיתם טורניר פתוח, הם שרו את הטורניר פתוח לקלן, טורניר סיסמה, אבל עדיין, כי הם פתחו את הטורניר, הקלן שלכם פתחו את הטורניר שהצטרפתם אליו, אז הם לוחצים ככה, join, ואתם בתוך הטורניר.
אני מקווה שהבנתם, אם לא תכתבו בתגובות כאילו במה הסתבכתם ואני אגיב לכם. שאני אצא מהטרונר, כי אני לא צריך, אני אצא גם מהקלון הזה. סתם קלן, אני לא אוהב קלנים כאלה. אוקיי, אז עכשיו אני אשחק משחק באמיתי, עוד 2-3 משחקים. אז יאללה, אני מתחיל. יאללה, התחלנו משחק, אוקיי. נחכה לראות מה עושה לנו. עושה לנו קשתיות, אנחנו נשים פיירבול, כי אין לי מה לשים. נשים את הפיירבול, וואו, טוב. יש לנו את הבית של השלדים האלה. מה אתה שמח, אבו? הוא לא יודע למה הוא שמח, אבל עדיין, נראה. אוקיי, נראה מה עושה לנו. עושה לנו ג'יין, אנחנו הולכים לשים את הברברים החדשים. אוקיי, ריידר, לבדוק מה יצא לנו מהתקופה הזאת. אוקיי, עושה לנו פריז כמו מטומטם. סלאפ מהיר, סבבות לגבות. שימו שלדים על הסקלטון ארמי, על הג'יינט, סליחה. אני מצטער שאני לא בוקר במשחק טיפה, וואו. טוב, חברים, אני אגביר את המוזיקה כאילו, שתהנו גם ותוכלו לצפות. שיסתיים, בסוף המשחק אני אגיד לכם מה יהיו הטעויות שלי ומה הכל. יאללה, להתראות. אוקיי, כמו שראיתם אני ניצחתי במשחק הזה. אני ראיתי שהשחקן הזה הוא לא היה כל כך בפוקוס, אז התחלתי להתקיף את אותו שני. הבנתי כאילו כבר מה הוא הולך לעשות לי כאילו נגיד אני שם לו אלית ברברים ואייספירט, הוא שם לי מיניונים, אני כבר ידעתי שהוא שם לי פריז. אז שמתי את האייספירט מאחורה, שמתי לו זאפ על המיניונים שלא יורידו לו את האייספירט קפץ. אני הולך להראות לכם את הסרטון ולהגיד לכם מה היה הטעויות שלי כאן. נעשה הילוך 2. שימו לב, בהתחלה היה לי טעות מאוד מאוד גדולה ששמתי לו כאן את הפיירבול על המסקטרית, ממש טעות גדולה. אז הייתי צריך לשמור את הפיירבול, לשים אייס גולים מאחור הבית לפני כן, שים פיירבול כאן עכשיו, אבל עדיין עשיתי טעות. עשיתי עוד טעות ששמתי זאפ על המיניונים, הייתי שם לו אייספירט והייתי גומר את העניין. שמתי כאן זאפ, כמו שראיתם, הוא ריתק לי את הבניין, ממש הוא ריתק לי את הבניין, נשאר לי טיפה מאוד בבית, אבל עד שהוא הוריד לי אותו. עכשיו שימו לב, הוא שחקן מאוד טוב,
אולי אני לא אעשה עוד משחק היום, כי הסרטון נראה לי מאוד ארוך, אז אני רק אסביר ואחרי זה אני אגיד לכם. כאן למדתי כבר מה הוא צריך לעשות, רואה? שמתי לו זאפ, הורדתי לו מהבית. ידעתי שהוא הולך לשים לי זאפ, שמתי לו מיניונים מאחורי הבית, שירתקו כאילו את הג'יינט, הוא שם לי זאפ. אותו עוד כפה שמתי לו, עוד פעם אותו דבר, כאן הורדתי לו כבר את המגדל, עוד מיניונים עוד פעם מאחורי הבית, שם לי פיירבול. הפיירבול הזה עלה לו ביוקר, כי אחרי זה כבר הלך לו הבית, שמתי זאפ, פיירבול הבית צריך לנצח, שמתי פיירבול, לא הפסיד. פשוט כבר הבאתי את הטעויות שהיו לי ותיקנתי אותם, אז מקווה שנהנתם, תנו לייק, תירשמו לערוץ שלי ונתראה בפרק הבא, להתראות.